יש לי המלצה למשהו, נראה אם תזרום איתי. ביום ראשון, בשעה 6:45 בבית הפלמח בתל אביב, מתקיימת הצגה שנקראת אלט נוילנד. כן, כן, לפי הספר של הרצל. קודם כל, מי שכתב וביים אותה זה תום ווליניץ, שהוא הבן של דליק. כבר ראוי. זה הולך דור שני? היית מאמין שיש השפעה של ההורים? האבא לא הצליח למנוע ממנו את המקצוע הזה? כנראה שלא. טוב. כנראה שלא. מה שחשוב זה שזה חלק מפרויקט חינוכי כולל, שהרעיון הוא, אתה יודע, הקיץ הזה מנסים לעורר את המחאה החברתית מחדש, ובכל זאת להרצל היה חזון. כדאי, כדאי לראות אותו על הבימה ולראות איך זה קשור לחיים שלנו כאן ועכשיו, לא? רגע, זה החזון ושברו, או זה החזון חזון? אני מקווה שהוא עוד לא נשבר, בסדר? בוא נאמין, נהיה אופטימיים, נאמין בדבר הזה. חוץ מזה, היום ומחר התחיל כבר אתמול, פסטיבל בדולינה. אתה זוכר את הספר?